איך אפשר לדעת שהיהדות זה האמיתי? הרי גם הנוצרים, המוסלמים והבודהיסטים טוענים שהדרך שלהם היא שנכונה, ואולי הם שצודקים. כמובן, השאלה הזאת היא שאלה נכונה לגבי כל דבר. איך אני יודע שכל דבר אמיתי? איך אני יודע שתפוז זה לא רעל? וכן ושהפטריה הזאת היא רעל. מה שנקרא בעיית האימות. אימות באלף. זו בעיה בפילוסופיה של המדע. פילוסופיה של המדע בצרפתית אפיסטמולוגיה, באנגלית knowledge theory, בגרמנית Erkenntnis Theorie, ביפן. איך אני יודע שדבר הוא אמיתי? יש בערך 7 תיאוריות בנושא הזה. לא נדון בכולם. אולי אחת. הברירות. בלועזית אבידנציה. כלומר, בגרמנית פשיטה. פשיטה. כמובן זה לא שווה הרבה. כדור הארץ הוא שטוח או עגול? שטוח. פשיטה. יש אנשים, הוא עגול. יש אנשים בצד השני, פשיטה שלו, אחרי תיפלו. הבנתם את הפשיטה הזאת. סופו של דבר, מלכת ההוכחות, זה העובדות. אי אפשר להכחיש את העובדות. מורה נבוכים, העובדות הם מקור שאיבת המושכלות. המושכלות, ההכרות, ההבנות, שואבות מן העובדות. כמובן, גם זה לא חלק, כי אולי תתגלנה עובדות אחרות, ואולי הפירוש של העובדות לא נכון, אבל זה כבר ויכוח בית. עובדות. איך? מה העובדות? עובדות. שהנוצרים נשענים עליהם כדי לומר שהדת שלהם אמת. שיש הנוצרי, או ביתר דיוק, פטרוס, במיוחד פאולוס, שהם ביססו את הדת הנוצרית. יש לכם הוכחות שמה שאתם אומרים זה נכון? כן, כן, הוכחה. אותו האיש הוא אל. יש להם הוכחה שאותו האיש הוא אל? כן, הוא נולד בלי אבא. ומי שנולד בלי אבא הוא אל. לא, הוא נולד מהאל. יש לכם הוכחות שהוא נולד מן האל? אין לכם שום הוכחה. אותו האיש דרך על המים. ומי שדורך על המים הוא אל? ואתם ראיתם שהוא דרך על המים? לא, היו כמה חבר'ה סיפרו. כן, סיפרו. יש אחד באמריקה, קריס אנג'ל, לוחם נגד אמונות תפילות,
לא בתיאוריות, אלא תכלס בשטח. אפשר לראות אותו, בריכת שחייה, והוא דורר על המים. קצת לא יציב. מצלמים מלמעלה דגים או אנשים עוברים תחתיו. הוא מגיע לצד השני. כמובן, זה מאוד מרגיז את הנוצרי. הוא שם פס של פרפקס. ולא רואים את זה בצילום. זה הכל. יש לכם הוכחות שהוא דרך על המים. אין לכם שום הוכחה. והמוסלמים יש להם הוכחות. כן. אפשר לדעת מה? המלאך גבריאל דיבר אל מוחמד. כן? אתה היית שם כשהוא דיבר אל מוחמד. לא, זה מוחמד סיפר. שיהיה בריא. אין לכם שום הוכחה. בבודיסטים, מה יש לכם הוכחות? האל דיבר אליי, כן, האל דיבר אליך. יש הוכחות שהוא דיבר אליך? או שאתה הוזה וצריך טיפול פסיכיאטרי? ברב יותר מדי סופים, זה לא טוב. אם זה אבסורד, אז זה בסדר, זה טוב. קרדו כיה אבסורדום. אני מאמין כי זה אבסורדי. כלומר, להאמין בדבר שכלי. מה המעלה? להאמין בדבר אבסורדי. כן, אבל אני מבין, להאמין, אבל איך אתה יודע שזה נכון? נכון, אי אפשר. הבתולה נכנסה לרעיון, צריך להאמין. Immaculate conception. הקונספשן, הרעיון, כניסה לרעיון, immaculate. נקי וטהור. אבל נכון, אפשר להאמין בזה. מי שמאמין בזה, כן, אבל הם קוראים לזה אמונת מוכרי הפחם. אדם פשוט מוכר פחם, הוא מאמין. כן, אבל איך אתה יודע שזה נכון? ואיך אנחנו יודעים שזה נכון? שאלה טובה מאוד. אומר הרמב״ם, בהלכות יסוד התורה פרק ח', שלא היינו בטוחים שמשה רבינו דובר אמת. אולי כן, אולי לא. לא פסלנו, כי הוא עשה כמה ניסים. מקל מטה נחש. דם צפרדע כלים, ערוב, דבר, שכין, רמפם, נצח חדש ואחיו. מרשים. אבל אולי זה כישוף. אולי זה טריקים. קריאת ים סוף. אולי זה תופעה טבעית. והוא ידע. מה, אתה לא קריאת ים סוף? וימינו בשם ומשה עבדו. האמינו, כבר לא האמינו. היש אלוהים בתוכנו, בקרבנו. האמינו ולא האמינו, אומר הרמב״ם. לא בגלל שאנחנו רעים, אלא בגלל שאנחנו אנשים ביקורתיים. עד מתן תורה. ובך יאמינו. לעולם. סימן שקודם האמינו, לא לעולם. ולמה? כי אנחנו שמענו, אנחנו היינו כמה מיליונים, 600 אלף איש, פלוס נשים, 1,200,000, פלוס ילדים, מתחת לילד, פלוס מתחת לגיל 20, פלוס מבוגרים. זה כמה מיליונים. כמה מיליונים שמעו השם מדבר. כמה מיליונים היו נביאים, לכמה רגעים. כמעט מתו, נפשי יצא בדברו, וכולו דבר את אתה, אחרי שתי הדיברות, אנחנו נמות. היינו נביאים. עינינו ראו ולא אחר. אוזנינו שמעו ולא אחר. היינו שם. מיליונים. שמה תומך? לא.
מישהו המציא. מישהו המציא. מישהו המציא, כן. נגיד, לא יודע מי המציא. המציא. המציא שהיה דבר כזה. יגיד, לא היה. אבל אנחנו קיבלנו מסורת. מאבותינו. מיליונים קיבלו מסורת ממיליונים, ממיליונים, ממיליונים. אי אפשר לשבש דבר כזה. ופתאום לומר, חבר'ה, לפני 400 שנה היה מתן תורה וכולנו שמענו. אז למה לא שמענו מזה? מה, דבר כזה? דבר בפרט קטן, חבר'ה, לפני 10 שנים מצאתי פרון והוא היה יפה. לא, שכן, שלא. אבל עובדה היסטורית כזאת, שהיו מיליון, אפשר לשבש. לא היה קרב ווטרלו. זה מעליב את הצרפתים, כי הם הפסידו בקרב נגד האנגלים. לא היה, ודאי שהיה. לא הייתה מלחמת העולם הראשונה. לא הייתה מלחמת העולם השנייה. לא הייתה שואה. יש מכחישי שואה. טוב, סתם. או רשעים או מטומטמים. אי אפשר להכחיש. היו שם מיליונים. עובדה היסטורית של מיליונים נוכחים, אי אפשר להכחיש. זה אמפירי. אמפירי הכוונה ניסיוני עובדתי. היינו שם. ומאז יודעים שהתורה אמת. והתורה אמרה, צריך להקשיב לנביאים. כן, אדוני הנביא. צריך להקשיב לחכמים, כן, אדוני החכם. יש צבאות שמצביעים ככה, יש צבאות ככה, אז גם נביאים ככה, חכמים ככה, כן. יש ערבים שטוענים שיש עם פלסטיני למרות שלא היה. כן, אבל הם שקרנים. יש. ודאי יש שטוענים, מה אתה מחפש רחוק? הנוצרים טוענים, והבודהיסטים טוענים, וזה טוענים. יש לכם הוכחות? אז הפלסטינאים טוענים שיש עם פלסטינאי. יש לכם הוכחות? מתי היה עם פלסטינאי? היה פה מדינת פלסטין פעם? מתי? תביא הוכחות. אין להם שום הוכחה. שיש שטוענים יודעים, זה היה שאלת השואל. יש הרבה אנשים. תביא הוכחות. הרפואה הטבעית הזאת, הומאופתיה זה מרפא. תביא הוכחות. בלי הוכחות אני לא מקבל שום דבר. אחרי שניתנה תורה, התורה אמרה, תאמין לנביאים, אני מאמין. ויכול להיות נביא שקר? כן. איך אני לא יודע נביא את שקר או לא? תחקור היטב. ואני יכול לטעות? כן, אתה יכול לטעות. בכל זאת, תאמין. תקבל שני עדים. אולי משקרים? תחקור היטב. אולי הם רימו אותי? יכול להיות. אבל צריך להזיז דברים. ההוכחה זה שהיינו שם. נקודה. זה ההוכחה. היינו שם. אחד יגיד לא היינו שם. תוכיח שלא היינו שם. כי יש לנו מסורת של מיליונים מדור לדור, מדור לדור. אפשר כמובן לומר, הכל בלוף. אז זה ביקורת המקרא שהמציאו הגרמנים. כי זה הפריע להם נורא נורא נורא. שאנחנו, עם ישראל, יש לנו ההשפעה הכי גדולה על כל כדור הארץ, במוסר, בתרבות, במחשבות, באמונה. אז הם אומרים, זה לא אנחנו כתבנו את התורה. הם לא יכולים להכחיש שהתנ"ך יש לו עוצמה. אבל זה לא אנחנו, זה לא משה רבינו, זה כל מיני חבר'ה. רווח כפול. אנחנו שקרנים, ולא אנחנו, ולא התורה, התנ"ך לא מאיתנו. אבל זה שטויות במיץ, מה שהם אומרים. הקיצור, היינו שם. עכשיו אנחנו כבר לא צריכים. זה ההוכחה אמפירית, אומר הרמב״ם. וזה כתוב בכל הספרים. ואז זה הטביע בתוכנו אמונה. ודאי אנחנו מאמינים, מאמינים הכל. מאמינים, אם מבינים, לא מבינים, הכל. מאמינים בתמימות,
על יסוד זה שיודעים שמשה אמת ותורתו אמת. משה אמת. אומר רמב״ם, שומעים. השם מדבר. משה, משה. אמור להם, משה, משה. אז הם יודעים שמשה אמת. כי הרי במתן תורה לא ניתנה כל התורה. עשרת הדיברות. אבל איך אני יודע? בסדר, עשרת הדיברות זה אמת. אבל מה עם התורה? אבל משה רבינו ירד עם התורה. אולי הוא... אולי... הוא יגריל. ובמיוחד חלק מהתורה זה ניתן. אחרי מתן תורה, אולי הוא יגריל. לא, כי אנחנו שומעים, השם מדבר. משה, משה. השם אומר משה, משה. אנחנו יודעים שזה אמת. היה מה? כן, זה טענת הרמב״ם. על כל הניסים עד מתן תורה. אבל מתן תורה, זה איננו ראו ולא אחר. זה מה שאומר הרמב״ם. אפשר לקבל הרמב״ם מלכות יסודי התורה. זאת אומרת, זו שאלה טובה, אבל השאלה הזאת כבר שואלים אותה כבר אלפי שנים. איך אומרים? לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. כל הראשונים מדברים על זה. והרבה הרבה מאחרונים. האחרונים מדברים על זה שהם לוחמים נגד הפילוסופיה. אנחנו לא צריכים פילוסופיה. הנה, רמב"ם. מורה נבוכים, יש הרבה טונות על זה. אבל פה יש בקיצור. הלכות יסודי התורה, פרק ח'. משה רבינו לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה. שהמאמין על פי האותות יש בליבו דופי, חולשה, ספק, שאפשר שיעשה האות בלט וכישוף, לט, טריקים. אלא כל האותות שעשה משה במדבר, לפי הצורך עשן, לא לפי ראייה לנבואה. צרח להשקיע את המצרים, קרא את הים להצלילם בו. צרחנו למזון, הורי לנו המן. צמו, בוקר לנו את האבן. כפרו בו עד עד קורח, ולא אותם הארץ. וכן שאר כל האותות. ובמה האמינו בו במעמד הר סיני, שאיננו ראו ולא זר, ואוזנינו שמעו ולא אחר, האש והקולות והלפידים, והוא ניגש אל הערפל, והקול מדבר אליו, ואנו שומעים, משה, משה, לך אמור להם כך וכך. וכן הוא אומר, פנים בפנים דיבר השם עמכם, ונאמר, לא את אבותיכם קראת השם את הברית הזאת, ומניין שבמעמד הר סיני לבדו הוא היא הראיה לנבואתו שהיא אמת שאין בו דופי שנאמר הנה אנוכי בא אליך באב הענן בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך ימינו לעולם בכלל שקודם דבר זה לא האמינו בו נאמנות שהיא עומדת לעולם אלא נאמנות שיש אחריה הרהור ומחשבה. זהו. משה אמת, אבל זה נכון. שאנשים מאמינים בכל מיני קשקושים בלי הוכחות. סיפרתי. הייתי ילד קטן, איש בתא טלפון ציבורי, צועק אדוני, אני קרטזיאני, תלמיד דקארט, ולכן לא אקבל שום דבר, תמר רוחה, שכחנו, פלאץ'. ככה צריך. מאיפה הרמב״ם יודע שכולנו היינו שם? אבל זה הדבר קודם. היינו שם מיליונים, ומיליונים. שמתו, לא כולם מתו בבת אחת, אלה היו שם, נולדו חדשים, אחרים סיפרו להם. זה לא שמתו כל עם ישראל, טיק, למחרת נולדו, ואפשר לספר סיפורים. זה רצף. דור הולך, דור בא, אחד מת, אחד נולד, וכן הלאה וכן הלאה. זה נקרא הדילמה
של ספינת תסאוס. תסאוס זה נוסע יווני או לא יודע מה, טרויאני, והוא נוסע בספינה. אבל איזה קרש נרכב, הולך לנמל, מורידים את הקרש, קרש חדש. מוריד, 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 אחרי כמה שנים, החליף כל הספינה. אחד בא, לקח כל הקרשים, עשה ספינה. מה הספינה האוריגינלית? הראשונה? של תזהוס. כן. או זה. כי הוא הרכיב מן החומר. בעיה קשה מאוד. מה אין נפקא מינה? אומר הר"ן לקידושין. הרי את מקודשת לי בתנאי שספינת תסאוס. זה תלוי. מבחינת החומר, זה הספינה שהרכיבו מהשיריים. מבחינה תפקודית, פונקציונלית, זו הספינה החדשה. כי קרש הולך וקרש בא, והספינה לעולם עומדת. יש גם אחד, הוא בנהר. מצא בול עץ, ברוך השם. עוד בול עץ, עוד בול עץ, עוד בול עץ, קשר ויש לו רפסודה. עוד בול עץ, נו, יותר יפה. משחרר, משחרר, ואחד קולט כל בול עץ, בונה לו מחסודה. איפה הרפסודה האוריגינלית? הראשונה. רמב״ם. במקווה זריעה. הרי המקווה המים מתלכלכים. אז מאיפה לוקחים מים? מהגשם. אבל אין גשם. אז מה נעשה? ניסה לקוטב, נביא קרח, נסמוך על השיטה שקרח זה גשם. לא. שופכים מים, שופכים מים. זאת אומרת, יש אוצר זריעה קטן. קטן זה 375 ליטר, קטן, כמו אמבט. שופרים מים באוצר הזריעה, הם נזרעים במים שבזריעה, הצפה, overflow, חור זריעה, נשפח. מרוקנים, נשפח. רגע, אומר הרב"ד, זה לא הולך הדבר הזה. אתה יכול לזרוע מיעוט, שהרוב יהיה מים אוריגינליים. אבל אחרי זה נעלם. אחרי 20 פעולות לא נשאר לך אטום אחד מהמים הראשונים. לא משנה. כל טיפת מים נזרעת ונהפכת. עוד טיפה, עוד טיפה. זה נקרא בור זריעה. יש גם בור השקה. במקוואות שלנו יש גם בור זריעה, גם בור השקה. ליתר ביטחון, חב"ד. יש להם בור תחת הרצפה, אז אותו דבר, הספינה, זה אותה ספינה. אגב, התאים מתים ומתחלפים. לא רואה? ודאי, תא זה קטן, לא רואים, צריך מיקרוסקופ. אתה, נופלים לך תאים. מתרחץ, נופלים תאים, צומחים, צומחים, צומחים. לא רואים, כי זה מתוכנן היטב. אם זה לא מתוכנן היטב, יש מחלה, פסוריאזיס. זה צומח יותר מהר ממה שזה נופל. אז זה עושה כתמים וכו' וכו'. כל הגוף שלך מתחלף, חוץ מתאי המוח. מזל, חצתם לומדים פה. אתה יודע שאתה חייב לי כסף? זה מתאים שהלכו. הכל מתחלף, יוצא. שאיפה אתה? בביוב. לא זוכר כמה זמן, כמה שנים זה לוקח עד שהכל מתחלף. מה? שבע שנים. אחרי שבע שנים התחלפת לגמרי. אתה בביוב. ומה שיש פה, לא יודע מי זה. זה אחר. מה זה? זה לא אשתי, הרי היא גט. וכולו. זה אותו בן אדם. איזה? ייפול. אז אותו דבר.
דור הולך ודור בא. בעם ישראל, מתחלפים. אז יש מיליונים שראו, נולד אחד חדש, והגננת אומרת לכו, בלה בלה בלה, וכן הלאה וכן הלאה, זה ממשיך. הם טוען שהוא פלסטינאי, יש לך הוכחות? איפה? מה, מתי היה עם פלסטינאי? ועידת חרטום. אז החליטו הערבים שיש עם פלסטינאי. פסק הלכה. אחד, שכחתי שמו, ערבי ישראלי, שואל ערבים ברחוב, המילה פלסטין, מאיפה זה בא? הם לא יודעים. זה הפלישתים, זה אנגלים, לעצבן, פלסטינה. הם צאצאי הפלישתים? אגב, הפלישתים הם לא, הארץ הזאת היא גם לא של הפלישתים. אבל אין שום קשר, המצאו מילה. אז או שהם שקרנים, או שהם טיפשים, או שגם. זה לא סותר. אמרתי, חוקר אמריקאי, גוי, כתב ספר, 300 עמודים, היסטוריה של העם הפלסטיני. כל הדפים לבנים. אין כלום. מה אפשר להמציא דברים? לא רק שאפשר. ממציאים ומרמים אנשים. כל הדתות האלה, אין שום הוכחה. לא, אני רואה, הנביא, הוא, רואים עליו, לא רואים עליו כלום. ויליאם ג'יימס, פילוסוף אמריקאי, גם פסיכולוג אמריקאי, ספר החוויה הדתית לסוגיה, The Religious Experience, אומר כל האלה, מכל מייסדי הדתות וכל המיסטיקה, כולם חולי נפש. יש להם מזיות. כולם. על עם ישראל הוא לא מדבר. כולם מזיות. אז מה, אם הוא הוזה? אז זה אמת מה שהוא אומר? אנחנו אנשים ביקורתיים. יש לך ספר ללמוד ביקורת? כן. תלמוד בבלי. תנא אומר משהו. מנלן. איפה זה כתוב? אתה לא מכבד את התנה? אני מכבד את התנה, אני בטוח שזה כתוב. טוב, לא, לא מה זה כתוב. סליחה, איפה זה כתוב? כל מי שאומר משהו בגמרא, יורים עליו. מחסנית שלמה. בראשונים יורים אחד על השני, כולם יורים על כולם. אחד קורא בתורה של יר ציבור, טעה באות אחת. בנס אם לא עושים לו פוגרום. אנחנו עם מאוד ביקורתי, לא מאמינים סתם דברים. הוכחה, אחר כך יש עוד הוכחות, שלמדנו תורה 3,000 שנה ויותר, אפשר לראות שזה אמת. רגע, אם היית לומד קוראן, אולי היית רואה שזה אמת. תלוי. הקוראן מתחלק לשני חלקים. חלק אחד זה ציטוטים מהתנ״ך ומהמדרשים. זה אמת. גם שם סילפו. לא עקדת יצחק, עקדת ישמעאל. חלק שני, סיפורי נפלאות של מוחמד. רצח הרבה, נעף הרבה, התרתן עם 14 נשים. מותר רק ארבע, אז איך הוא התחתן 14? קיבל אישור מהמלאך גבריאל, טוב, התחתן עם אשת איש, וזה אסור. מלאך גבריאל, אפקינו לקידושין מיני. זה ספר אלוקי. אז יש להם הוכחה, ספר הכוזרי. זה ערבית, ערבית כזאת, כל כך יפה. רק אללה יכול לדבר ערבית כזאת. לא נכון, א', זה לא הוכחה, ב', לא נכון. חוקרים ערבים מרובים הוכיחו שזה מלא טעויות ושיבושים, מלא, וסגנון כבד וכן הלאה. זה לא נכון הדבר הזה. ספר הכוזרי אומר דבר אחר, ככה אתה יכול לשכנע רק מי שמדבר ערבית.
אבל החוקרים אומרים לא. יש למנו רשימה, מאות מקומות, עם סגנון לקוי. אני זוכר, כשאני קראתי קוראן בערבית, הזדזעתי. אז מראש לא קראתי. זה הוכחה. ואני קורא, איך קוראים לזה? ספרים נוצרים, כן. אז הבחורה התחתנה, מזל טוב. אבל לא הייתה עם בעלה, כן. ואז, אז נכנסה להיריון. מעניין, אה? קוראים לזה, בעברית רגילה, ממזר. הרמב״ם, איגרת תימן, הממזר. גם אצל יהודים אשכנזים היום קוראים לו. הממזר. הוא ממזר. לא לגמרי. כי הנואף היה גוי. וגוי שנואף עם אישה נשואה, אשר זרמת, סוסים זרמתם, הילד לא ממזר. הרמב״ם אומר, קוראים לו ממזר, אבל בשביל הוא לא ממזר, כדי להפליג חרפתו, כדי להליב אותו. הגמרא אומרת שפעם עבר תלמיד, מברש, חצוף. אחד אמר, ממזר. השני אמר, בן הנידה. חקרו, שניהם צודקים. מפרשים, זה הוא. הוא ממזר. כתוב בגמרא, בועל בעל סטדה, בועל פנדירה. יודעים את השמות? הבעל הרשמי סטדה, הבועל פנדירה. אצל אשכנזים בפולניה קראו לו ישוע הנוצרי, יוסקה. ישו זה לא שם יידיש, יוסקה. פונדריק, פנדירה, פונדריק. פונדריק זה כזה ביידיש, יוסקה פונדריק. אנחנו כשהיינו ילדים קטנים היינו קוראים לו האקרובט, הלוליאן, כי הוא מחזיק מעמד על העץ. נו באמת. אז הוא ממזר, הבן אדם הזה. עשו מזה, יש טוענים אפילו, כבר לא זוכר, שהייתה לו בת. יש ספר אחד, וינצי. איך קוראים לספר הזה? צופן, צופן דה וינצי. הכל זה המצאות בספר הזה. זה המצאות כישרוניות. אין לזה ערך היסטורי. לא קראתי, אבל ראיתי ביקורות. הקיצור, בזה אתה רוצה שנאמין השטויות האלה? יש גבול לכל תעלול. ואתה מאמין שהאלוהים דיבר אל מיליונים אנשים? אבל היינו שם. עינינו ראו. ולא זר, עוזינו שמעו ולא אחר. אז מי שלומד את הדתות, רואה. אגב, הנצרות מודה שהיהדות אמת. אבל אותו האיש החליף. האסלאם מודה שהיהדות אמת. אבל מוחמד החליף. תוכיח. תוכיח שזה הוחלף. לא, תוכיח אתה שזה לא הוחלף. המוסים מחברו על הבריה. הקדמה לספר העיקרים של רבי יוסף אלבו. הרי אתה מודה שהתורה הייתה אמת. רק היא בוטלה. תוכיח שהיא בוטלה. אפשר לבטל? מי ביטל? מנין לך? ומשה רבינו חריף, הרמב״ם חריף. חן מעיקרי אמונה. משה, נבואת משה רבינו. ולכן לא יכול לבוא נביא, אפילו יודעים מיליון באחוז שהוא נביא, לשנות פירור אחד בתורה. כי התורה הזאת נצרית. ואם הוא משנה, הוא חייב מיתה. תוכיח שזה השתנה. סתם. אומר רבי יוסף אלבו, הוא צריך להוכיח. אני לא צריך להוכיח.
חולצה שלך שלי, אני אסור להוכיח, לא הוא. המוסים לחברו. הקיצור, השאלה היא לא זאת. אנשים חכמים מאמינים בשטויות האלה. איך הם מאמינים בשטויות האלה? שלוש מילים. כי נוח להם. נוח להם. וכשנוח לבן אדם, הוא מאמין בשטויות ומשכנע את עצמו ושוטף לעצמו את המוח. נוח. נוח להיות מוסלמי. לא יודע למה. 1.3 מיליארד. נוח להיות נוצרי. 2.2 מיליארד. להיות יהודי. קשה להיות יהודי. זה אסור וזה אסור וזה. בירכת? לא בירכת. למה לא גמרת? בל תשחית. ואתה? למה לא ניגבת? אתה תגמור. ולכל, לא נותנים בן אדם לחיות. הכל אסור. מה? הרפורמים מאמינים בדברים שלהם. ודאי הם מאמינים. ודאי זה, ודאי זה נוח להיות רפורמי. יש להם מה? רגע, לא מבין אף מילה. יש להם דרישות. בוודאי יש להם תורה מסודרת, אבל התורה הזאת שלהם דורשת התנהגות מוסרית אנושית. זה הכל. וכל החגים וכל השבתות, איך שנעים, נוסע בשבת, כן, לא, מנגן בשבת, מה שנוח לו, הרפורמים. מה, אני רוצה להתחתן עם גויה. תתחתן עם גויה. מחצית הרפורמים הם גויים. אבל לא יודעים מי. הם בזמן לא יודעים מי. לא אכפת להם, זה לא מעניין אותם. כולה איזה בן אדם. חתונה, יהודי, נוצריה, רב רפורמי, כומר. ברכה ראשונה, מכובד הרב, ברכה שנייה, מכובד הכומר וזה. יש גם רבנית רפורמית, ברור. יש בדיחה. איך מבדילים בין רבנית שלנו, רבנית רפורמית, רבנית קונסרבטיבית? לא, לא, לא. רב רפורמי, רב קונסרבטיבי, רב שלנו. רב שלנו, תחת החופה, האימא של הכלה בהיריון. רב קונסרבטיבי, הכלה בהיריון. רב רפורמי, הרב בהיריון. גוי רוצה להתגייר, בצ'יק, רוצה להתגייר, תיכנס למים, זה נוח להם. אבל אין להם הוכחות. יש להם הוכחות? אבל הם לא מאמינים במשה רבינו, לא מאמינים בתורה. רוב הרבנים הרפורמיים לא מאמינים בשם. אז בשביל מה אתה בא להתפלל? חוויה דתית. מנגנים. הם עושים אצלם הלל מוזיקלי כל התפילה. אז למה לא לבוא להלל מוזיקלי? זה חוויה מעניינת. וזה שקט בטמפל. בוא לטמפל, בוא. יהיה לך בטמפל peace of mind, שלוות נפש. כי בחוץ, tremendous, רצים, נוסעים מהר. peace of mind. ובמקום שאתה יושב בתפילה על יד איזה אבו זקן, על יד אשתך ו... זה נעים, זה הכל. הקונסרבטיבים הם באמצע. הם אומרים התורה מן השמיים, אבל הרבנים הם מוסמכים לפרש. אז מפרשים מה שרוצים.
יש הרבה סוגי קונסרבטיבים. יש כמעט אורתודוקסים, כמעט רפורמים. לאט לאט נעשים רפורמים. הרפורמים קוראים לקונסרבטיבים, אתם רפורמים מפגרים. לוקח זה. הרפורמים, זה, הם לא מאמינים שזה מן השמיים, אלא זה דבר טוב ויפה ונחמד. אין להם הוכחות. אבל אמר גובלס, שר הפרופגנדה של גרמניה, אם חוזרים על שקר די פעמים, הוא הופך לאמת. זה שטיפת מוח. חוזרים, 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 בסוף מאמינים בזה. המלך יואש, זיבלו לו במוח שהוא אלוהים, הוא חשב שהוא אלוהים. הוא היה צדיק גדול יואש, צדיק עצום, אבל בלבלו, היה כל כך צדיק שהוא חשב שהוא אלוהים. והחסידים שלו, במקום לומר לו, אתה מטומטם? תפסיק. אמרו לו, כן, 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 בסוף הוא חשב שהוא אלוהים. בעיה. אז אדם צריך תלמידים שהם לא יסמנים, שמתווכרים איתו, שלא מסכימים מה שהוא אומר, שכמובן כבוד הכל הכל, אבל הם שואלים. אני מכיר רב אחד, נותן שיעור על ספר, מי שלא מסתכל בספר אומר, תסתכל בספר, לבדוק אם מה שאני אומר זה כתוב בספר. הרב טאו, מניין שמה שהוא אומר זה מה שיש בספר? אבל חוזרים על שקר הרבה פעמים, בסוף מאמינים. יש סופר, יונסקו, כתב יצירת תיאטרון, קרנף. יש אפילו מילה בעברית, להתקרנף. מגיע בן אדם עם ראש של קרנף, כולם צוחקים, זה אתם מטומטם בגלל זה הזה. מגיע שני, צוחקים. שלישי, רביעי, חמישי, מתרגלים. בסוף כולם יש להם ראש קרנף. מגיע אחד עם ראש רגיל, תראו, זה ביקורת על הפשיזם ועל הנאציזם. למה לא מחו מיד בהתחלה? כי הנאצי הראשון אמרו, שני, בסוף, כולם נאצים, או כמעט כולם נאצים, חוץ ממיעוט קטן שהוא לא נאצי. אבל אפשר לחסום את זה מיד בהתחלה. יש אחד, סופר גרמני, ברטולד ברכט, גם ברח מגרמניה לאמריקה, כתב ספר The Resistible Ascension of Arturo Uy. U-I. העלייה הנמנעת של ארטורו Uy. זה מאפיונר ראשי ששולט על הכל. אי אפשר לומר לו כלום. כשפותר את הפה, הוא הורג אותו. אבל למה נתתם לו לעלות? העלייה הזאת הייתה נמנעת. העלייה הנמנעת. הוא גם מדבר על הנאצים, שם זה שקוף. המאפיונר הזה קוראים לו הימלר, לא הימלר, הימלט, וזה קוראים לו היטלק. זה שקוף לגמרי על מה מדבר. אז אם יש שקר, צריך לקוט אותו על המקום. אחר כך אנשים מתרגלים, אי אפשר להוציא להם איזה מן הראש. הוא מאמין בזה. אז גם אצלנו זה קרה. היה נביא שקר שבתי צבי. היו לו 3 מיליון חסידים. הצליח גם לרמות תלמידי חכמים. מזל שהיה רבי החוזה מהמבורג, איך קראו לו? הרב סספורטס, המכונה אצל אשכנזים ששפורטש, כי סספורטס זה לא ביידיש, ששפורטש זה מה זה, רבי יעקב סספורטס, שיצא למלחמת חורמה נגדו, אי אפשר היה לפתוח את הפה נגדו. בזכותו כל בתי הכנסת התמלאו.
אנשים רחוקי תורה נכנסו והתלהבו. מי שפתח את הפה, אחד פתח את הפה בבית הכנסת, זרקו עליו פסל, הרגו אותו בבית הכנסת, פחדו. ורבנים שתקו, אמרו, מה אכפת לנו? הוא גורף אנשים לבית הכנסת, מה אכפת? ורבנים אחרים אמרו, ממילא לא יקבלו דברינו. רב יעקב שש פוטס, מלחמת חורמה נגדו. הוא הציל. איזה נס. רב של המבורג, ספרדי רב של המבורג בגרמניה. קראו לפעמים החוזה מהמבורג. סיפור מפליא. הוא גם כתב מי שקילל. מי שקילל את בילם וזה וזה, הוא יקלל שבתאי צבי שם ראשם ירכב, לומר בבית הכנסת. מי שקילל. אז בהתחלה, בסוף כולם האמינו. ראיתי ציור מצחיק, איך קוראים לזה, קומיק. אחד צייר, שמצייר דברים דתיים, שאחרתי שם. מה? צ'רקה. רואים אנשים מתפללים, 30-40 אנשים, עם סמארטפון, ואחד יש לו סידור. הילד שואל את אבא שלו, מה יש לו ביד? הבנתם את העיקרון? טוב. עד כאן השאלה הזאת של מיליון דולר.